שלום לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית של ערוץ 20, כל חמישי בחמש, ויש לנו נושאים מרתקים היום. מנכ"ל איגוד הבנקים נמצא איתנו פה, במהלך היום שלחתם לי שאלות, הערות וטענות על הבנקים, והוא כאן כדי לדבר איתנו ולהשיב. נדבר על הכספים שמועברים לרשות הפלסטינית ולאן הם ממשיכים משם, אתם אולי תופתעו קצת. על הסכסוכים העסקיים שמולידה הקורונה נדבר גם, והאם המדינה צריכה לאפשר לאלעל להמריא, או שעדיף להנחית את החברה ולמצוא פתרונות אחרים, וגם כמובן פינת שוק ההון עם נפט, טכנולוגיה, תעופה וכל מה שעולה ויורד. ואנחנו מתחילים עם איתן מדמון, מנכ"ל איגוד הבנקים. איתן, שלום לך. אחר צהריים טובים לך ולצופים. קודם כל, תודה רבה שבאת אלינו ובאת לענות על שאלות בשידור חי, גם בלי שאתה מקבל את השאלות מראש, זה מאוד יפה. ואת יודע, יש פה, יש טענות, נשמעות טענות בתקופה הזאת של משבר הקורונה נגד הבנקים, שכולם נכנסים מתחת לאלונקה, יש אנשים בחל"ת, אנשים לא מקבלים משכורות, עסקים נסגרים, ורק הבנקים, אתה יודע, לא רק שממשיכים לגבות את העמלות ואת הריביות, עוד מעלים את הריביות בתקופה הזאת כדי לייצר רווחים עודפים, ולא בעצם נכנסים לאלונקה מתחת לאלונקה כמו כולם. אז לפני כן נתחיל קצת ברשותך בעובדות. המערכת הבנקאית במהלך חודשים מרץ ואפריל, וזה על פי דוחות שפרסם בנק ישראל לא מזמן, העניקה אשראי בסדר גודל של 20 מיליארד שקלים לטובת הציבור הרחב, כאשר בנוסף גם נדחו קרוב לחצי מיליון הלוואות ומשכנתאות גם לציבור הרחב וגם לעסקים קטנים, כשכל המהלך הגדול הזה נעשה בעצם כמעט ללא העלאת ריבית, זה על פי דוחות של בנק ישראל. הריביות אפילו בשוק הצרכני ובשוק העסקים הקטנים ירדו אפילו במקצת. נכון שבנקודת הזמן הראשונית של השבוע הראשון הייתה איזושהי מגמה, גם היא מגמה מאוד מאוד קטנה, בת 0.3% עד 0.4% של עלייה כתוצאה ממרכיב הסיכון שהלך וגדל במשק, כי אנחנו נמצאים במשק שרמת הסיכון בו היא שונה לחלוטין ממה שהייתה לפני חודשיים או שלושה. ואני רוצה רק להזכיר שהמספרים הללו עומדים בסדר גודל אל מול בערך 2 מיליארד שקלים שהמערכת הבנקאית כולה מעמידה לרשות הציבור הרחב בחודש שבשגרה. לגבי נושא העמלות, כל הפעילות הזאת היא של למשל דחיית הלוואות שנעשתה לסדר גודל של 500,000 לקוחות או הלוואות בישראל בחודשיים האחרונים, נעשו, המהלך הזה נעשה ללא גביית עמלה מאף לקוח. תראה, כשאתה אומר בעצם שאתה מדבר על נתונים לפי בנק ישראל והכל, אני לא יכול להתווכח עם זה, אתה יודע, אני לא יכול להביא לך מקרה פה, מקרה שם שאנשים מדברים, כי באמת, אם יש לך נתונים, אז זה נתונים. אבל מה אתה אומר לי בעצם? הרי הסיכון במשק עלה. וכשהסיכון במשק עלה, הבנק מעלה את הריבית, ככה הוא עובד. כשהסיכון יורד, הבנק מוריד את הריבית. הריבית היא פונקציה של סיכון חד משמעית. זה ידוע. אתה בעצם אומר שהבנקים כן נכנסו מתחת לאלונקה, זאת אומרת, כן אמרו, חבר'ה, יש פה אמנם סיכון גבוה, אנחנו לא נעלה את הריבית, אנחנו גם תורמים משהו? אז יש פה מספר מהלכים שעזרו כי זה, בעצם... כי זה בעצם לא בא לידי ביטוי ב-state of mind של הציבור. אז יש, פה, אז יש פה כמה דברים שצריך לקחת אותם בחשבון, שמסתכלים על התמונה הכוללת, כפי שאתה אומר, לכאורה יש פה איזושהי סתירה מסוימת, הסיכון, רמת הסיכון עלתה באופן דרמטי, מצד שני, הפלא ופלא, הריביות לא עלו באופן דרמטי, אם בכלל, וחלקם אפילו ירדו. אז קראו פה מספר מהלכים. אחד, צריך לזכור שנעשו פה שני מהלכים גדולים מאוד בתקופה האחרונה. אחד, בנק ישראל הזרים לטובת המערכת הבנקאית היקף מקורות, כשמראש הגדיר אותם ברמת עלות מאוד נמוכה, על מנת שיוכלו לתת מענה לרמת הסיכון שעלתה, והמערכת הבנקאית אכן לקחה את אותם כספים והעניקה אותם לציבור ברמת ריבית יותר נמוכה, כיוון שעלות המקורות שלה ביחס לסיכון ירדה באופן משמעותי. הנושא השני זה כל הקרנות שהאוצר הוציא החוצה בערבויות כאלו ואחרות, אז כמובן שהם תרמו גם הם לטובת היכולת לתת ברמת סיכון שהולכת וגדלה, בריבית שהולכת וקטנה. תרמו בקטנה ב-15%. והנושא השלילי, זה כן. מה שהם תרמו. אוקיי. והנושא השלישי זה בהחלט, הבנקים חלק מהתהליך כולו, גם על חשבון רמת המרווחים של המערכת הבנקאית. תראה, הפיקוח על הבנקים, אגב, אנחנו לא נדבר על הקרנות בערבות מדינה, אבל העובדה שהמדינה בעצם נתנה רק 15% ערבויות כוללות על סך ההלוואות, זה אומר שבעצם 85% אתם לוקחים על עצמכם, הבנקים לוקחים על עצמם, וזה אומר בעצם שאישרתם את החברות עם הסיכון הגבוה בחוץ. זאת אומרת, מטבע הדברים, אם הגיעו 28 מיליארד, הנתון האחרון שאני זוכר, וזה מן הסתם עלה כבר, ושמונה מיליארד מקבלים,
אז מקבלים אותם עסקים עם הסיכון הנמוך, והעסקים עם הסיכון הגבוה נשארים בחוץ. מסיבות משפטיות, אני לא יכול להתייחס לנושא קרנות הקורונה. אני חושב שאת השאלות האלה צריך להפנות למי שמנהל את כל התהליך הזה, שזה בעיקר משרד האוצר. כן, אנחנו אמרנו גם בתוכנית הקודמת שמדינת ישראל, לדעתי לפחות, הייתה צריכה לתת 85-90% ערבות, כי זה בעיניי גם יותר טוב מפיצויים, כי פיצויים אתה מקבל, מענק אתה מקבל, הלוואה אתה צריך להחזיר, מי שלא מחזיר זה מי שבאמת כנראה צריך לתת לו את המענק. אבל נשים את זה בצד, כמו שאתה אומר. תראה, בפיקוח על הבנקים אומרים שאתם תפסידו הרבה, אבל עדיין תישארו יציבים. מה זה להפסיד הרבה? זה חובות מסופקים, זה חובות עבודים, יש איזושהי הערכה, הבנקים בשנה הבאה המאזנים יראו בעצם אפס רווח? תראה, קודם כל, הנחה היא שברמת סיכון כזאת גדולה, ובמשק שנמצא ב-25%, נכון להיום, שיעורי אבטלה, עם מאות אלפי עסקים שחלקם עתידם לא ברור ולא ידוע, ובלא ספק תהיה גם איזושהי העתה כלכלית, פגיעה בתוצר ומיתון ברמה כזו או אחרת, אז בנקאות או מערכת בנקאית משקפת בעצם אי בבואה של מצב המשק. אז מטבע הדברים, רמת ההפרשות ורמת הפסדי האשראי של הבנקים בשנת 2020, מן הסתם תהיה משמעותית יותר גבוהה ממה שהכרנו בשנים קודמות. לשמחתי, אגב, דרך אגב, רק היום בבוקר פורסם דוח של אחד הבנקים הגדולים, והוא באמת מצביע על סיטואציה שהפסדי האשראי עלו באופן ניכר, כמעט פי 6 או פי 7, ורמת הרווחיות יורדת באופן דרמטית, ורמת התשואה להון, אם אני לא טועה, בסביבות ה-2%, זה בנק ראשון שפרסם, הבנקים האחרים יפרסמו, ואז נראה פחות או יותר את התמונה של כלל המערכת. ללא ספק, שוב, בנקאות, מערכת בנקאות, היא בבואה של מצב המשק. המשק במצב טוב, הבנקאות מציגה תוצאות טובות, ולהפך. רק צריך לזכור שהמערכת הבנקאית נכנסה למשבר הזה, כשהיא מאוד מאוד איתנה, היא יציבה, היא אחרי ניהול מאוד קפדני ואיכותי של טיוב תיקי האשראי, של התייעלות תפעולית משמעותית, ושל פעילות דיגיטלית שהולכת ומתעצמת, מה שמאפשר לה להגיע מאוד מוכנה לטובת או לתקופת המשבר בינינו הבלתי נתפס הזה, ובסופו של יום אני חושב שהמחמאות בהקשר הזה מגיעות בעיקר להנהלות הבנקים, וכמובן גם לפיקוח על הבנקים, שפשוט באופן קבוע דחף לטובת הנושאים הללו. הציבור יגיד אגב שהמחמאות מגיעות לו, כי בסך הכל כשהבנקים יציבים, זה אומר שהבנקים מרוויחים, זה אומר שהם מרוויחים מהציבור בעצם. אני רוצה שנייה אחת קצת לנסות ולדבר על הנושא הזה, של זה על חשבון הציבור. כל כלכלה, כל עסק כלכלי שבנוי, משק וכלכלה בנויים על צריכה. כל צריכה היא מגיעה מהציבור. כל פעילות כלכלית במשק, לא רק בשוק הפיננסים, בכל שוק אחר שלו, שהוא מוכר או קונה, הוא עושה את זה באמצעות ועל ידי הציבור. כך שבסופו של יום, כל פעילות משקית כלכלית היא נעשית באמצעות הציבור, על ידי הציבור, והציבור הוא שותף לה. גם המערכת הבנקאית היא כמערכת שעובדת מול השוק הקמעונאי בין היתר, והציבור העסקי, או המגזר העסקי, היא בהחלט כזאת שמושפעת מהתנהגות הציבור. עכשיו, האם המערכת הזאת היא מרוויחה הרבה או קצת על חשבון הציבור, אז אני חושב שאת זה צריכים לבחון בכמה פרמטרים. אחד, מה היקף ההון שמושקע על מנת שכזו פעילות תעבוד כסדרה, ואנחנו מדברים על סדר גודל של 120 מיליארד שקלים הון עצמי, שהמערכת הזאת מחויבת לתחזק יום-יום על מנת שהיא תוכל בכלל לתפקד בסדר גודל כזה של אוכלוסייה ושל צורכי אשראי. אנחנו מדברים על סדר גודל של 1.5 טריליון אשראי לציבור. על המספרים העצומים הללו, המערכת מרוויחה סדר גודל של 9 מיליארד שקלים בשנה, בשנים טובות, שזה מהווה תשואה של סדר גודל של 8.5%, שהיא בהחלט ברמה הממוצעת ואפילו מטה בהשוואות בינלאומיות. תראה, אנחנו דיברנו הרבה יותר זמן מהזמן שמוקצב לנו פה, ואני חייב להגיד שאני אני חושב שהקול של הבנקים צריך להישמע, והוא לא נשמע מספיק, ואנשים נורא אנטי מסיבות לא נכונות, אני חייב להגיד את זה. אבל תראה, יש מקרים, ואנחנו לא נחזור עליהם פה, יש מקרים, אנחנו יודעים תמיד מקרים אינדיבידואליים, שבנק מתנהג, סניף מתנהג בצורה לא ערכית ללקוח, לא הוגנת ללקוח, ואז הלקוח בא ו... יש לו אנטי כלפי הבנקים, והסיפור הזה מופץ, וככה זה עובר. ולא נגיד את המקרים האלה, אבל אני אגיד לך איפה הבעיה שלי. אתה יודע, בקוד האתי של הבנקים כתוב שהבנקאית צריך לפעול בהתאם לטובת הלקוח. ההנחיות שהסניפים מקבלים מלמעלה מהנהלה,
הן הנחיות כמותיות. זאת אומרת, לא הנחיה של תפעלו על פי טובת הלקוח, אלא הנחיה של תמכרו לי 100 כרטיסי אשראי חדשים שיצאו, תמכרו לי 200 מיליון שקל הלוואות, תמכרו לי... ברגע שהסניף מקבל הנחתה כמותית, יעד כמותי, והוא רוצה להגיע אליו, הוא לא יכול לתת טיפול ערכי, הוא לא יכול לייעץ על פי טובת הלקוח. ופה הבעיה שלנו, איך אתם פותרים את הדבר הזה? תראה, יש פה שתי נקודות שצריך שאתה מעלה. אחד, קודם כל, אותם מקרי הקצה, כפי שאתה מתאר אותם. אז אני יכול להגיד לך לגבי מקרי הקצה, שתיים, שלוש נקודות, כדי קצת להעיר את זה באופן שונה ממה שהציבור בדרך כלל מכיר. אחד, אני יכול להעיד על עצמי, והגיעו אליי, אני יכול להגיד, מאות פניות בחודשיים האחרונים, וכשאתה בוחן כל מקרה לגופו, אתה מגלה שהסיפור שמסופר לעומת המציאות היא שונה קצת, היא שונה באופן משמעותי, מה שבסופו של דבר מביא למסקנה שהתנהלות הבנק במקרה הספציפי הזה היא אכן התנהלות שהיא התנהלות מאוד הוגנת ומאוד תקינה ביחס למצב. עכשיו, בנקאות, בוא נזכור, לא מתחילה משוק האשראי. בנקאות מתחילה משוק המפקידים. כדי שבנק יוכל לתת אשראי, מישהו צריך להפקיד את הכסף הזה בבנק. כדי שמישהו יפקיד כסף בתוך הבנק, ובעיקר בעידן של משבר, כמו שאנחנו נמצאים בו כיום, הוא חייב להיות בטוח בשני דברים. אחד, שהבנק יציב, שהבנק איתן, שהבנק חזק, ודבר שני, הוא חייב להיות בטוח, שהבנק מנהל את הסיכון שלו באופן המיטבי. עכשיו, זה קצת טריקי, כי לנהל סיכון, המשמעות היא להיות עם יד קצת יותר קשה, אל מול לקוחות שהם ברמת סיכון יותר גבוהה. זה דיסוננס שצריך לנהל אותו ברמה כזו או אחרת. כן. עכשיו, לגבי יעדים, תראה, מגזר עסקי בנוי על יעדים. כל מגזר עסקי בנוי על יעדים. אני חושב שכל גוף, ביניהם גם מערכת הבנקאית, חייבת להקפיד ומקפידה גם. ושוב, אם יש מקרה קצה של טעות כזו או אחרת, אז מה שנקרא, ב-9 מיליון חשבונות שמערכת הבנקאית מטפלת, יכול להיות שיש כמה עשרות מקרים כאלה שגם יש טעויות. אבל בסופו של יום אני מאמין שהנושא של היעדים אל מול נושא הגנות את כלפי הלקוח חייב לקבל את המינון הנכון על מנת לתת מענה לשני הפרמטרים החשובים עליו. אוקיי. איתן מדמון, מנכ"ל איגוד הבנקים. תודה רבה לך שבאת אלינו. אני מודה לך. אנחנו עוברים לפרסומות קצרות, כבר חוזרים, תישארו איתנו, נושאים מאוד מעניינים בהמשך. חזרנו אליכם, ואנחנו עם בסם עיד, פעיל זכויות אדם. שלום לך, בסם. שלום לך, איריס. ואני אתן איזושהי תמצית ככה לצופים שיכירו, שיבינו מי אתה. כן. אתה בעצם היית התחקירן הראשון של בצלם. נכון מאוד. 7 שנים לאחר שבצלם הוקמה, ערפאת הגיע לעזה במסגרת הסכמי אוסלו. נכון. ואתה בעצם, בשלב הזה, בעצם בצלם באים ואומרים, אנחנו, הם קיבלו החלטה לטפל רק בהפרת זכויות אדם מצד ישראל ולא מצד הרשות הפלסטינית, לא מצד ערפאת. בשלב הזה אתה קם, פורש, מקים סוכנות שתטפל בהפרת זכויות אדם מצד הרשות הפלסטינית, נעצר על ידי ערפאת, משוחרר, ואתה היום בעצם מומחה לרשות הפלסטינית, לכלכלה, ומרצה מבוקש מאוד בעולם, נכון? נכון מאוד. אנחנו בעצם הכרנו כשהזמינו אותי לשבוע הרצאות... בפילדלפיה. בפילדלפיה, בכל מיני מקומות כאלה, והרצינו ביחד, כן. היה נפלא. אז תראה, קיבלנו עכשיו 800, בעצם העברנו לרשות הפלסטינית, אנחנו מעבירים 800 מיליון שקלים, שנועדים בעצם לאוכלוסייה, נכון? האוכלוסייה בצרות, אין עבודה, יש משבר קורונה, אין לאנשים אוכל, הרשות הפלסטינית עומדת לקרוס, אנחנו מעבירים להם 800 מיליון שקלים, ואתה מספר לי סיפור מאוד מוזר לאן הכסף הזה הולך. תראה, כל עוד ויש לך רשות פלסטינית, ללא מועצה מחוקקת, אז זה אומר שאין דין ואין דיין. אתה לא יודע בדיוק כמה הכסף שיתקבל, ולאן הכסף הזה הולך להתבזבז. הרי יש תחושה בקרב הפלסטינאים, שהכסף הזה שישראל הולכת להעביר לרשות הפלסטינית, בעצם הוא הולך לכיסים של אנשי הרשות, מאשר הולך לכל מיני דברים, למערכת חינוך, למערכת בריאות, לכלכלה מסגשגת. ואחד הבעיות של העולם, לפי דעתי, שהיום אין לך מועצה מחוקקת בתוך הרשות הפלסטינית, על מנת לפקח על כל הסכומים האדירים האלה. אנחנו מדברים כן, פה זה... על 800 מיליון שקלים. כן. מה עם 800 מיליון דולרים? מה עם 8 מיליארד דולר שהאירופים בדרך כלל מעבירים? לאן זה הולך? איש לא יודע. והבעיה
שאף גורם בינלאומי היום לא יעמוד על רגליו ויגיד, בוא נעשה חשבון עם הרשות לאן הכסף הזה הלך. פשוט, בו יש לך מפעל שיוצר מיליונים של דולרים בחודש, אבל לאן זה בעצם הולך? כן, ואתה עוקב אחרי הטלוויזיה הלבנונית והסורית. נכון מאוד. ומה אתה רואה שם? אני רואה שהמון כספים. הרשות הפלסטינית מבזבזת בעצם בקרב הפליטים הפלסטינאים, בעיקר בלבנון ובסוריה. אנחנו שומעים על מלגות לאוניברסיטאות של סטודנטים פליטים ברחבי העולם, שהרשות הפלסטינית בעצם מממנת. והכסף הזה שהרשות הפלסטינית מממנת בחול, הוא בעצם אמור להשקיע אותו בתוך השטחים, אם זה בעזה ואם זה בגדה, כי זה הכסף בעצם שלנו. הרי 800 מיליון שקל שישראל מעבירה, מאיפה למה? הכסף הזה כן. יסתבר? אלי, זה למה? יסתבר מהמיסים שלנו. למה שאבו מאזן עכשיו יעביר כספים החוצה? למלגות בלבנון ובסוריה, בשביל מה לא? כי תראה, לאבו מאזן היום יש לו מתחרה אחד בחוץ לארץ, שזה נקרא מוחמד דחלן. והתחרות היום, מי בעצם הולך לזכות בתמיכה אדירה בקרב הפלסטינאים, לא רק שחיים בפנים, אלא גם בחול. הרי מוחמד דחלן גם הוא הפך לאיזשהו ארגון לא ממשלתי, שאוסף כל מיני כספים, וגם הולך ותומך. בפליטים האלה, גם אם זה בלבנון וגם אם זה בסוריה. עכשיו, דחלן היום הוא בעצם היועץ לענייני טרור של דובאי, נכון? של מוחמד בן זייד, כן. נסיך דובאי. נכון מאוד. זאת אומרת, הוא מחובר לכיסים העמוקים של מדינות המפרץ. לא רק המפרץ. של דובאי. גם האירופים, גם האמריקאים, גם המצרים, אל תשכח. אז כדי להשיג בעצם תמיכה בחול, אתה... הוא הולך ומתחזק. אבו מאזן מעביר את הכספים, או חלק מהכספים שאנחנו מעבירים לו, לחול, כדי להשיג תמיכה פוליטית בחול, זה נכון מאוד. אל מול דחלן המתחרה שלו. נכון מאוד, נכון מאוד. זה בדיוק, ועל כך מתבזבז הכסף בעצם הרבה יותר בחוץ לארץ מאשר בארץ. תלך היום למחנות הפליטים בתוך הארץ, ותשאל את האנשים איך אתם חיים. אף אחד לא יודע להסביר לך כיצד הוא חי. הוא אומר לך, אני חי מאלוהים. מה זה מאלוהים? אלוהים לא שולח כספים ולא זורק כספים. בתקופה הזאת שיש היום עשרות אלפי, 50,000 אני חושב, זה המספר המאורך, של פועלים ערבים מיהודה ושומרון שעובדים במפעלים הישראלים ביהודה ושומרון. מה בתקופה הזאת של הקורונה, כשלא הייתה עבודה במפעלים, ממה הם חיו? הם קיבלו איזה משהו? מענה כלשהו? איש לא התייחס לאנשים האלה. ובשביל זה, כאשר ישראל אמרה, אתה יודע מה, בוא נפתח את הדרכים לפועלים הפלסטינאים להיכנס לישראל, אז האנשים פשוט רצו בהמוניהם, בעשרות אלפים, קפצו על הגדירות כדי להיכנס לישראל ולעבוד, כי כל עוד והוא יושב בבית, איש לא מתייחס אליו ואיש לא ניגש אליו. כן. טוב, תשמע, צריך להגיד גם דרך אגב שהפועלים הישראלים במפעלים ביהודה ושומרון מקבלים היום משכורת מינימום, זה 5,300 שקל. תשמע, זה... וזה בלי שעות נוספות, כשהחברים שלהם מקבלים 1,500 שקל. זה משכורת של B7 מאשר מקבלים ברשות הפלסטינית. והיום ברשות הפלסטינית, אנשים בעצם שהפסיקו לעבוד, כן. הם לא טוב. מקבלים אפילו 1% מעלות המשכורת שהם אמורים לקבל. את הטענות האלה שאתה השמעת פה, אנחנו נפלו... נפנה לממשלה ואנחנו נבקש תשובות, אנחנו נראה, האם אני לפי דעתי ממשלת ישראל יודעת על הכל, יודעת על הכל, אבל עדיין היחידי שיש לו אינטרס להמשיך ולהחזיק ברשות הפלסטינית, לפי דעתי היא ישראל, והוכחה על כך העברת ה-800 מיליון. בגלל הסדרי הביטחון. נכון מאוד, נכון מאוד. אנחנו נבדוק את הנושא הזה. ונמשיך לדבר על זה. בסנית, פעיל זכויות אדם מהיום מזרח ירושלים, בעבר יריחו. יריחו. תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה לך, באמת תודה, באמת תודה. ואנחנו עוברים במעבר חד ככה מענייני הרשות הפלסטינית וכל הדברים האלה לבעיות הקורונה שלנו. ואנחנו עם עורך דין אלישי בן יצחק, מנהל הקליניקה לדיני עבודה במרכז האקדמי שערי מדע ומשפט. שלום. נכון, אמרתי את זה נכון. אמרת את זה נכון. תשמע, קודם כל בואו נתחיל עם העובדים. עובדים יוצאים לחלט היום. יש מיליון עובדים היום בחלט. אני לא קורא להם מובטלים, אני קורא להם חלט. מובטל זה מישהו גם מוכרז כמובטל ממש, כי זה פשוט יוצר דרמטיזציה של כל העניין.
אבל יש איזה בעיות משפטיות עם הקטע הזה של חל"ת ופיטורים אחר כך, או שכל חברה עושה מה שבא לה? אתה נוגע בנקודה מאוד מאוד רגישה וכאובה. למעשה, זה התחיל מנקודה שבה יש איזושהי מגפה ויש איזשהו סגר שמשרד הבריאות מוציא ואוסר על פתיחה של מקומות עבודה שבהגדרה הם לא חיוניים. אבל זה ממשיך, וככה הנטייה נראית, או ככה יש, נראה בכל אופן, שיש מעסיקים שפשוט מנצלים את זה. כלומר, אם יש איזושהי חגיגה או סיבה למסיבה, בואו כרגע נוציא אנשים לחל"ת, ולפעמים גם אתה שומע שיש ציפייה ממעסיקים, למרות שהעובד נמצא בחל"ת, תמשיך לעבוד. תתנדב, תעשה את זה בחינם, ואם אתה לא עושה את זה, זה לא בסדר. עכשיו, המוסד של חל"ת הוא לא מוסד שמוכר במשפט הישראלי, חוץ מאשר אישה שהיא בחוק עבודת נשים, שם זה מופיע בהקשר של אישה בהיריון. אבל מלבד זאת, חל"ת זה איזשהו מוסד שהוא מגיע בהסכמה של שני הצדדים. כאן הרבה פעמים החל"ת הוא בכלל בלי הסכמת העובד. הוא מקבל את זה כאיזושהי הפתעה, הוא לא מוכן לזה. נכון שגם הנסיבות מובילות לכך, יש צווים של משרד הבריאות. זה הוראה של המדינה, כן. הוראה של המדינה, נכון. אבל הרבה פעמים החל"ת הזה הוא מלווה גם בחוסר ודאות. כי כשאני מגיע בהם כתיקונם ומבקש חל"ת, הנחת המוצא שאני בא ומבקש מהמעסיק, אני רוצה כרגע לצאת לחל"ת של חודש, של חודשיים, של חצי שנה. יש איזשהו צפי להתחלה, איזושהי נקודת סוף, ולשם אני אמור לחזור. היום המצב שיש הרבה עובדים במשק שנמצאים בחל"ת, ואין להם שום ודאות לאן זה הולך. כלומר, אם יבואו ויגידו להם, תקשיבו. כן, אבל העובד יכול לבוא ולתבוע את המעביד, לתבוע את המעביד עכשיו ולהגיד לו, שמע, הוצאת אותי לחל"ת בלי שום צפי עתידי, או את יודע מה יותר מזה? חברות שחיות מעמלות, מאיזשהו ריטיינר קבוע, ולא צריכות להוציא את העובד לחל"ת, אבל מנצלות את המשבר כדי להוציא את העובד כן לחל"ת. יש עילת תביעה לעובד נגד החברה? אז אני חושב שבנקודות מסוימות בוודאי. כלומר, אם אתה מנצל, או מעסיקים שמנצלים את הסיטואציה כדי להרוויח איזשהו הון כזה או אחר מהמצב, אז בוודאי שלעובד יש איזשהם זכויות. אני אגיד גם יותר מזה, כשמוציאים עובד לחל"ת, השאלה גם באיזה סוג של עבודה אנחנו נמצאים. יש היום לא מעט מקומות עבודה שהעובד יכול לעשות את מה שהוא עושה מהבית. הוא יכול לשבת בבית עם המחשב, עם הנייד שלו, ולהמשיך לעשות את הכל כרגיל, בלי שום הבדל, חוץ מאשר לנסוע ולשתות את הקפה בעבודה. ובסיטואציה כזאת באמת השאלה מה ההבדל בין קורונה ללא קורונה. השאלה האם הוא מסוגל או אם הוא יכול לתת את אותו עבודה שהוא נותן קודם. אם הוא לא יכול, ואם באמת כרגע אין שום אפקטיביות בזה שהוא יושב כרגע במקום העבודה, אז באמת זה נכון להוציא אותם לחל"ת. אז אתה אומר בעצם שהשטח הוא אפור, אבל בוא נגיד שהם מעטים העובדים, אם בכלל שלחו לתבוע את המעבידים, בטח בתקופה כזאת שזה שוק של מעסיקים ולא שוק של עובדים, והעובדים צריכים לקום עבודה. אבל בוא נלך למקום אחר שבו יש אולי, שבו כן יהיו תביעות מן הסתם, והנושא הוא עוד יותר לא ברור, וזה נושא הסחירויות. אתה יודע, אנחנו ישבנו פה בשבוע שעבר עם אנשים, עם סוחרים בעצם הקניונים סוגרים עם הרשתות הגדולות את כל העניין, מסכמים איתם דברים, אבל בעלי החנויות הקטנות, מישהו שסוחר חנות ברחוב מאדם פרטי אחר, לא יודע מה קורה. הוא אומר לו, תשלם שכירות, יש חוזה, אתה צריך לשלם שכירות. זה אומר לו, תקשיב, החנות סגורה, אני לא יכול לפתוח אותה, אני לא משתמש בה, אני לא משלם שכירות. זה יגיע לבית משפט, יסתמו את בית המשפט אחרי הקורונה עם כל הדברים האלה. מה עושים? שאלה מעניינת. אחד הסוגיות שמתעסקות עם, אחד הסעיפים שחוק החוזה מתעסק איתם, זה סעיף 18 שעוסק בסיכול. סיכול זה למעשה סיטואציה שלא צפינו אותה מראש, אבל היא מונעת ממני או מאחד הצדדים את האפשרות לממש את החוזה. ובסיטואציה כזאת אני בא ואומר, אם אני לא יכול לממש את החוזה, אני גם לא מחויב לו. עכשיו, כאן הפסיקה עם השנים הפכה את הסיכול לאיזשהו אות מתה. ובכך שהיא בפרשנות שבית המשפט העליון העניק לסעיף הזה, היא למעשה קברה את המשמעות שלו. ולמעשה גם מלחמות וכמעט כל דבר הוא צפוי במדינת ישראל. מלחמות זה צפוי ושביתות של, וסגרים של פלסטינאים זה צפוי. ורשויות שלא מתפקדות ומוציאות את הישוב. זאת אומרת, במקרה מלחמה ובמקרים אחרים, הסוחר לא יכול לבוא ולהגיד, שמע, אני לא משלם. לא, זה צפוי. אבל כאן המקרה הוא קצת שונה. כי אם כל הסיטואציות שעד עכשיו דיברנו, ובית המשפט דיבר עליהן, וכרגע מניתי, מתייחס למצבים שבהם אולי אחד הצדדים היה פחדן יותר, אם נקרא לזה ככה, כאן אנחנו מדברים על סיטואציה אחרת
שבה המדינה מוציאה כל מיני הנחיות וקובעת, המרחב הציבורי חסום. אז מה עושים בקצרה? אני חושב שאם זה יגיע... מה המלצה לאנשים? אני חושב שאם זה יגיע לבית המשפט בהקשרים האלו, בית המשפט ייתן את דעתו ויאפשר לראות בזה כסיכול. כי כשמסתכלים על לשון החוק, זה יכול להתיישב על המקרה הזה שלנו כאן. אבל השאלה מה יעשה בית המשפט? כן, ואתה ממליץ לאנשים ללכת לגישור ולא לבתי משפט, בטח שלא זה. זה בוודאי. ואולי שהמדינה תבוא ותיתן איזשהן הנחיות כדי שלא יסתמו את בתי המשפט, כי יש באמת המון המון מקרים כאלה. עורך דין אלישע בן יצחק, מנהל הקליניקה לדיני עבודה במרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו עוברים לפרסומות, אחרי הפרסומות אנחנו נהיה עם אלעל, האם המדינה צריכה לתמוך באלעל, וגם פינת שוק ההון שלנו, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם עמית מייזנר, מנכ"ל לייטהאוס שווקים פיננסיים. עמית, ערב טוב. ערב טוב. צהריים טובים. אנחנו רוצים לדבר איתך על חברת אל על, שמבקשת מהמדינה תמיכה, דורשת, מבקשת. ותשמע, אל על פרסמה היום דוחות כספיים לשנת 2019. עכשיו, הדוחות האלה, אני לא יודע, אותי הם מאוד מדהיגים. מצד אחד, גם ההפסד גדל, נדמה לי, מ-52 ל-60 מיליון דולר, נכון. מצד שני, אבל יותר מזה, תשמע, ב-2019, בעצם תנועת הנוסעים בנתב"ג עלתה ב-9%, אלא עלתה רק ב-4%. היא אפילו לא עלתה בתנועה הטבעית. היית מצפה מחברת התעופה הלאומית לעלות יותר. עכשיו, לא רק זה, נתח השוק שלה בנוסעים ירד מ-28 ל-24%. מה קורה פה? אנחנו מנסים להציל איזשהו משהו שאי אפשר אולי? אז קודם כל, לפני שנצלול למספרים, אז אולי קצת להוריד את המתח הרב, אני לא חושב שמישהו ייתן לאלעל למות. לא שמשביעים ממשלה חדשה, לא שנכנס שר אוצר חדש מול שר או שרת תחבורה חדשים, אני לא יודע. אבל יחד עם זאת צריך לומר ש-2019 הייתה רחוקה מלהבריק, אבל אחרי הכל אלעל ידע לעמוד בהתחייבויות שלה. היא לא נזקקה לשירותיה של המדינה. והקורונה, במובן הזה, היא סוג של game changer, לא רק במובן שאוקיי, עצרו את הטיסות לתקופה שאנחנו עוד לא יודעים, מדברים על יוני, אבל אני לא יודע מה המשמעות של לחזור ביוני, אלא גם היום שאחרי, זאת אומרת, איך תראה התנועה ביום שאחרי הקורונה. דיברת על 2019, שלמרות שהיא הייתה שנה מאוד מאוד ענפה בעולם התעופה והנושאים, ואלה לא הצליחה להדביק את הפער, עכשיו, כשמדברים על כיסא כן, כיסא לא, מרווחים, עניינים אחרים שבטח ייכנסו לבירוקרטיות שונות, בירוקרטיות רפואיות, אז בכלל, השאלה באמת אם אתה מנסה להחיות גופה. צריך להסתכל על זה באמת בקונספט המספרי, וכך גם עושה האוצר ודורש, כדי להעניק את התמיכה, את ההחייה הזאת, התייעלות מאוד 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 עמוקה. אני אגיד לך, מעבר אבל להתייעלות העמוקה, תראה, יש פה מצב נורא מוזר באלעל. יש הוצאות ביטחון מאוד מאוד גדולות, והמדינה נתנה לאלעל לנהל את הביטחון, והיא נותנת לאלעל את הסכום, ואלעל עושה איתו מה שהיא רוצה. גם פה זה קצת מזכיר לי לפעמים את תקציב הביטחון, שאף אחד לא יודע מה קורה בפנים, ובטח היה אפשר לייעל המון אם היינו יודעים, אין שקיפות. אבל מעבר לזה, יש פה מצב מאוד מוזר, תראה. אלעל מתחרה בחברות תעופה זרות, אבל התחרות היותר גדולה היא מול ישראייר וארקיע, שמנסות להתרומם, מנסות לייצר איזושהי תחרות לאלעל, אבל בגלל שאלעל שולטת בביטחון, בעצם ישראייר וארקיע צריכות להגיש לאלעל את התוכנית העסקית שלהם לשנה הבאה, ואלעל יכולה, והיא גם עשתה את זה בשנה שעברה, לבטל תוכניות של טיסות של ישראייר או של ארקיע, בטענה שאין כוח אדם בביטחון, ואין זה בעוד שאלעל, אתה יודע, שהיא רוצה לטוס פעם בשבוע לאוסטרליה, אז יש אנשי ביטחון והכל עושים שם שבוע שלם, אבל כשישראל וארקיע רוצות, הן צריכות להגיש, א', לחשוף את התוכנית העסקית בפני אלעל, ב', שאלעל המתחרה הגדולה שלהם תאשר להם בכלל אם כן או לא. זה מצב הזוי שכל מי שבעד שוק חופשי צריך להתנגד לו, ואולי לנצל את המשבר הזה כדי... אז אני אומר, היכולת כרגע שאלעל נמצאת בפינה, אגב, היום היא פרסמה אזהרת עסק חי, בואו נאמר את זה. צריך להגיד את זה יחד עם דחיית הדוחות, גם זה נדחה פעמיים, ורק היום היא הגישה דוח שנתי ל-2019. צריך לומר שההזדמנות הזאת היא הזדמנות באמת גם לשינוי ענפי, בטח לשינוי פנימי, אם אנחנו מדברים על הענקת סכום כל כך גדול לחברה, שהיא חברה סך הכל מופרדת, היא חברה עסקית,
עדיין נכון, צריכים להסתכל עליה כחברה לאומית, צריכים גם לזכור לה קצת חסד נעורים, מבצע שלמה, מבצע משה, את כל שהיא מביאה לנו את הילדים הביתה, אז אנחנו מנפנפים בדגלים. שזה כמה מיליארדים זה שווה הדבר הזה. לא, שום דבר לא בחינם. אפשר גם תראה, גם ערכי ישראל יכולות להביא, תן להם טיפה, והם טיפה תחרות, והם גם יביאו. אנחנו בעד שוק חופשי ובעד תחרות, זה בטוח. אנחנו גם בעד אבל חשיבה רחבה שאומרת, בואו נשנה את כללי המשחק בתוך המשק, בואו נשנה את כללי המשחק בתוך החברה, שתהיה חברה מיועלת, ובואו גם לחשוב אבל גם יותר רחב. אנחנו רוצים חברה תעופה מאוד חזקה פה. אגב, המדינה יש לה מניית זהב ולא בכדי, במקרה של מלחמות או אסונות או השד יודע שלא יגיעו עלינו, היא יכולה לשלוט בחברה ולקחת צי מטוסים לשירותים שלה. היא גם יודעת לעשות את זה כמו שאנחנו יודעים, ואנחנו גם לא רוצים להיות מדינה סחיטה, מדינה בלי חברת תעופה חזקה, אבל אני איתך בהחלט בנושא שזו הזדמנות לכל שינוי שהיה קשה בעבר אל מול ועדי עובדים חזקים, אל מול קיבעון, כדי שנוכל לשנות את המבניות של ענף התעופה המקומי. כן. אגב, צריך להגיד שבדוחות של 2020 יהיו גם הפתעות, כי יש ירידת ערך מאוד גדולה במטוסים שאלה צריכה לעשות, והיא לא עשתה את זה השנה, והיא תעשה את זה שנה הבאה, עוד צפויים לנו שם הפסדים וכל מיני זה. אגב, דיברת על שינויים, צריך גם לשנות את כל הנושא הזה של סחירות מטוסים מבעלי השליטה, שיש פה גם עניין של עסקאות בעלי שליטה, לא ברור עד כמה זה במחיר סביר או לא, אולי כן. למרות שמי שיסתכל על המאזנים שפורסמו, רואה את הקפיצה הגדולה בשווי הנכסים וגם שווי התחייבויות, ונובע בעיקר מרכישה מסיבית לתוך אל על של המטוסים החדשים. אחרי שהייתי כל כך פסימי ונגד אל על, אני רק אגיד שאני תמיד טס באל על, כי אני אוהב את הדיילים שלנו, ואני אוהב את הטייסים שלנו, ואני אוהב להסתכל מהחלון ולראות את דגל ישראל, כי אנחנו מפגרים, אז אנחנו טסים בסוף באל על וכועסים על עצמנו. מרגיש בבית. כי זה פחות נוח וזה, אבל מרגישים בבית. חברים, עוברים לפרסומות, פינת שוק ההון אחר כך, תישארו איתנו. חזרנו אליכם ואנחנו בפינת שוק ההון עם איתי טרבלסי, יועץ השקעות אזורי בבנק הפועלים. ערב טוב, ערז, מה העניינים? איתי, אהלן. בסדר גמור, מצוין. מה איתכם? אני שואל מה העניינים זה מה קורה בשוק בעצם, נכון? בואו נתחיל קודם לראות מה עשו המדדים השבוע ומשם נתקדם. כן, אם אפשר לקבל את המדדים, את הגרף, את הטבלה. כן, נשימו את זה על המסך. אנחנו רואים שהשבוע, בשונה משבוע שעבר, המדדים חזרו לירידות. הנאסדק וה-S&P בירידות של 2-4%, וזה עוד לפני ירידות שמתרחשות ממש כרגע בארצות הברית. גם המדדים הגדולים בתל אביב, 125 והמעוף בירידות, היום אפילו ירידות חדות בהובלת מניות הבנקים. ובאסיה, נכון להבוקר לפחות, הירידות יהיו מתונות יותר. מתחילת שנה אנחנו עדיין רואים את ההבדל בין הביצועים של הנאסדק, נאסדק 100, שמורכב מהרבה מאוד מניות טכנולוגיה, לבין שאר המדדים שבעצם נותנים את ההשתקפות של ביצועי הכלכלה הריאלית המנותחים על ידי המשקיעים. כן, תכף נדבר על ההבדל בין הנאסדק לשאר השוק, למה זה ככה בעצם, אבל מה קורה בעצם? התחלנו את השוק עם עליות, יומיים ראשונים היו עליות, עכשיו חזרו הירידות ודומה שהן קצת מחריפות, וזה מוזר קצת כי בעצם אנחנו בתהליך יציאה מהקורונה בכל המדינות, אז השוק פתאום מפנים שיש פה משהו כלכלי? זה לא שהוא מפנים, ארז, כמו שבעצם השוק מחפש את עצמו. הוא נע תמיד בין ההנחות לעתיד, על באיזה מהירות הכלכלה תחזור לעצמה. דיווחי החברות שברקע כבר נכון להשבוע הזה, רובן המוחלט של החברות בארצות הברית דיווחו. ואגב, התוצאות על פי רוב היו אפילו טובות יותר מההנחות תרום הדיווחים, למרות שכשלעצמן התוצאות שליליות, זאת אומרת, יש ירידה בהכנסות, אבל פחות גרוע ממה שציפו, וזה כשלעצמן נותן פוש לשווקים. והשוק עכשיו נע תמיד בין הציפיות, מה הוא חושב שיקרה קדימה, לבין הנתונים הכלכליים שכל הזמן זורמים, כמו נתוני מובטלים חדשים וכן הלאה, ולכן המשחק הזה בין ירידות לעליות, בין אופטימיות לפסימיות, שאנחנו נמשיך ונראה בתקופה הקרובה. כן, טוב, תמיד תנודתיות, תמיד משקפת את הנושא הזה, וכבר התחלנו לדבר קצת בשבוע שעבר על המשמעות של השקעה לטווח ארוך בהקשר הזה. אבל בואו נדבר בעצם על ענף הטכנולוגיה. ענף הטכנולוגיה בעצם עלה מתחילת השנה למרות הירידות הגדולות, כי חברות הטכנולוגיה נהנות מהמשבר הזה, נהנות מהקורונה, לפחות חלקן? יש גם את הנקודה שהן בעצם חלקן נהנות מהסיפור הזה, שאנחנו לא יכולים להגיע פיזית לעבודה, ואנחנו צורכים יותר טכנולוגיה כי אנחנו חייבים.
וגם צריך לזכור שחברות הטכנולוגיה, בטח הגדולות שבהן, מגיעות מאוד חזק למשבר, עם קופות מזומנים דשנות, עם רווחיות C. זה חברות שהן מאוד חזקות, והחזקות במקרים כאלה אין סיבה שיפגעו כל כך. ולמרות שבהתחלה הם ירדו אולי ביחד עם כל השוק, מהר מאוד כשקצת העננה מעל מהאי-הוודאות הראשונית נעלמה, הם הראשונות גם שחזרו לעלות ובעוצמה מאוד מאוד חזקה. השונות שדיברת עליה היא דרמטית. ענף הטכנולוגיה, ובטח אם אנחנו עושים drill down לענף, לטכנולוגיית הענן מתוך הטכנולוגיה, יש שם מדדים שמתחילת שנה הם בצועה של כמעט 30% חיובית, שזה נשמע הזוי, כי אנחנו רואים את המדדים ושומעים תמיד על השלילי וכמה הכל ירד. אז יש באמת שונות גבוהה, וחלק מההסברים זה איך שאנחנו צורכים את הטכנולוגיה הזאת גם בתקופה של משבר. כן, אגב, לחברות הטכנולוגיה הגדולות הציבוריות, אני חושב שהמשבר הזה הוא גם קצת הזדמנות במובן הזה שקרנות הון סיכון עצרו את ההשקעות. בעצם הסטארט-אפים המעניינים, האטרקטיביים, היום לא מקבלים כסף מקרנות הון סיכון. גם משקיעים פרטיים קצת קופצים את היד ואת הארנק וסוגרים את הארנק. ובעצם זו הזדמנות לחברות הגדולות שיכולות עכשיו לקטוף את הטכנולוגיות המעניינות במחיר יחסית זול ולהשתלט על פלח שוק יותר גדול. נכון מאוד, זה ענף שמאופיין ברכישות מאוד רבות, ועכשיו כשיש מצוקת מזומנים לחברות הקטנות, אפשר יהיה לקנות אותם במחירים זולים יותר ולהטמיע את הטכנולוגיות שלהם בגדולות, שמן הסתם ידעו להפיק מזה בעתיד אפילו עוד רווחים והכנסות. אנחנו צופים שענף הטכנולוגיה ימשיך את הטרנד הזה? תראה, אנחנו תמיד מדברים על העניין הזה של טווח ארוך, ואותו גם הזכרנו שבוע שעבר. לטווח ארוך הטכנולוגיה כאן כדי להישאר. אני לא רואה אותנו כבני אדם, כעולם חוזרים אחורה מבחינה טכנולוגית וצורכים פחות. בוודאי שלטווח הקצר לנחש מה יעבוד, איך, זה באמת כמו קריאה בקפה ואין סיבה לעשות את זה. כשאנחנו מסתכלים על התפלגות של תיק השקעות, אם אני לוקח את זה לשם, אז צריך לחשוב תמיד רחוק. והטכנולוגיה כנראה כאן כדי להישאר, והחברות הגדולות גם כן. כן. כשאתה מדבר על טווח קצר וטווח ארוך, אתה הבאת לי פה כמה מספרים מאוד מעניינים. למשל, ענף האנרגיה, אני רואה פה שעלה מהתחתית של המשבר ב-60%, למעלה ב-60%. נכון מאוד. יש פה ענפים שעלו ב-40%, 30%. זאת אומרת, מי שמחר בירידות בעצם הפסיד, למרות שעכשיו יש לנו קצת שוק אדום והכל. נכון מאוד. הסיפור הזה של תזמון והשקעה לטווח ארוך הוא קריטי בניהול השקעות. אם אתה לא צריך את הכסף לטווח הקצר, כמעט אין לך סיבה להסתכל על מה קורה מיום ליום, כי להתמודד עם זה, זה שוב, אתה לוקח אותך למקום הרגשי, של הנה, התיק שלי ירד הרבה, אני מוכר כי אני רוצה להימנע מהכאב הזה של ההפסד. אבל בעירייה ארוכת טווח, מספיק שפספסת את הבאונס, את החזרה מהנקודה התחתונה של השווקים, כי הכל קרה מאוד מהר. 19 לפברואר השווקים בסי, 23 למרץ השווקים בשפל, חודש. מהנקודה הזאת, כמו שציינת, מדדים חזרו למעלה חלקם, 60 ו-40 ו-30 אחוז, כן. ומי שבחוץ הוציא את הכסף, נשאר בפיקדון, בעובר ושב, בבנק, כנראה כבר לא נהנה מזה, ולא בטוח מתי הוא ייהנה מזה. וגם פה יש צריך לדעת שיש פה שונות גדולה, זאת אומרת, בתקופות של משבר כאלה, אז נורא חשוב באיזה סקטור אתה משקיע, ונורא חשוב באיזה חברה אתה משקיע, יש פה שונות גדולה בין הדברים. אפשר להשקיע בשוק השוק, אבל צריך גם להבין את זה. נכון מאוד. מה אם באמת מחירי הנפט? הנפט השתגע לנו לפני שבוע ושבועיים, הגיע לטריטוריה שלילית. מאז קצת נרגע העניין. מה קורה עכשיו עם הנפט ומה הצפי? הנפט בתור סחורה הוא תמיד מרכז עניין, כי הוא מהווה נדבך מאוד חשוב גם כלכלית, כי כל חברה שמייצרת צורכת נפט, ואנחנו בתור בני אדם צורכים אנרגיה, והנפט עדיין מקור אנרגיה עיקרי. ובאמת החוזים של חודש מאי, מה שהיה חודש שעבר, קרה משהו תקדימי. מחיר חבית נפט, לראשונה בהיסטוריה, נסגר במחיר שלילי של כמעט מינוס 40 דולר. זה אומר שאנשים שילמו כדי שיקחו מהם את הנפט. הפוך מכל היגיון. אבל כשאנחנו מסתכלים על זה, עושים רגע זום אאוט, ורואים שהביקוש לאנרגיה, בגלל כל הסגר והכיתון המטורף של הפעילות הכלכלית, הביקוש לנפט קטן באופן דרמטי. ההצעה לא יכול לקטון כל כך מהר, זה ענף מאוד מורכב לניהול, ולכן ברגע שיש הרבה מאוד היצע וקצת ביקוש, המחיר יורד. ואפילו יותר מזה, אם עכשיו אני קניתי חוזה נפט, חוזה שאמור לספק לי חביות נפט, אני צריך לאחסן אותן איפשהו. מחיר האחסון של חביות הנפט רק הלך ועלה בגלל שההיצע עלה. כן. ולכן כתוצאה מזה, חבית נפט נמכרה, אני אשלם, רק תיקח ממני את החבית. תגיד לי, מילה על ישראל מול חול, איפה להשקיע? בישראל או בחול? אנחנו לא שומעים אותך איפה להשקיע, אבל איך ישראל מול חול?
תראה, ישראל בתור כלכלה מערבית היא נחשבת כבר לא מעט שנים בתור כלכלה מובילה, גם בהיבט הטכנולוגי, גם בהיבט של הצמיחה, בסך הכל כלכלה טובה. מבחינת סקטורים, אנחנו, מה שאנחנו אומרים באופן כללי על העולם נכון גם לגבי ישראל, והטכנולוגיה כנראה תוביל גם כאן. צריך לזכור שיש הבדלים גם בין המשקיע הישראלי למשקיע האמריקאי, למשל, בהיבט של כמה מניות הוא מחזיק בתיק, ואיך הוא חווה את המשבר הזה כמו עכשיו. משקיע אמריקאי בדרך כלל מחזיק 50% מהתיק שלו במניות, ו אולי מצד אחד הוא חטף מכה רצינית בחודשיים האחרונים, אבל הוא גם רגיל לתנודתיות הזאת, כן. והמשקיע הישראלי שמחזיק רבע מהתיק במניות, פתאום חווה טלטלה כזאת, ואולי מגיב בצורה פחות רציונלית. אגב, צריך גם להגיד שוורן באפט אמר פעם שמשקיע ישראלי בא אליו, כשפתחו את השוק לחול, והוא בא אליו ושאל אותו איפה להשקיע, אז הוא אמר, תשקיעו איפה שאתם מכירים, תשקיעו בחברות שאתם מכירים את ההנהלות שלהם, שאתם יודעים מה לעשות שם. זה גם סוג של המלצה לישראלים. מי שרוצה להשקיע במדדים, בסדר, מי שרוצה להכיר את החברות, ליצור לעצמו איזשהו יתרון, אני חושב שיש פה לישראל איזשהו יתרון, אבל בסדר, זה כל אחד פעם ודעתו. כן, זה נכון. חברים, אנחנו סיימנו את השעה הכלכלית שלנו להיום. אחרינו ליטל שמש, ואנחנו נהיה פה בעזרת השם גם בשבוע הבא. יוצאים לפרסומות, שיהיה לכם ערב טוב. ליטל שמש אחרינו.